בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. זה אולי השאלה הכללית של הדור, אחת השאלות הכלליות של הדור. איך מתמודדים עם עצבות, דיכאון וחרדות? אז ככה, קודם כל, אם זה נכון או לא, אני יודע שיש מחלוקת במפרשים, אם צרת רבים זה חצי נחמה או שזה נחמה טיפשים. יש בזה, במפרשים יש מחלוקת על הנקודה הזאת. אבל קודם כל זה צרת הרבים. והיום עיקר ההתמודדות שלנו, כמה פעמים הזכרנו את זה, זה אולי בהמשך גם בתוך השיחה נדבר על זה קצת, זה היום עם העולם הרגש שלנו. העולם הרגשי היום זה המקום שאיתו אנחנו מאוד מאוד מתמודדים. ולכן גם מאוד מצפים ומתעוררים הרגשות שליליות. אמרנו כבר כמה פעמים ששלוש אבות נזיקין בעולם הרגש. שזה עצבות ודיכאון, פחד וחרדה, כעסים והקפדות. זה השלוש אבות נזיקין. אם יש אבות, מכלל שיש גם תולדות. ככה הגמרא אומרת. איפה שכתוב שיש אבות, יש תולדות. איך מתמודדים עם ה... קודם כל, זה ודאי שזה העבודה של הדור שלנו, זה עבודה של החיים. אבל יש, נגיד נקודה אחת שהיא מאוד מאוד מהותית בזה, מאוד עוזר לזה, זה העניין של ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. ככל שאדם יותר מתקשר עם הצדיקים, אז רבנו הרי אומר, נשמת הצדיק מהירה בנו ונותנת לנו כוחות. יש תורה בלכותי מוהר"ן שנקראת מסילות בלבבם, אז מהלב של הצדיק עובר אלינו. איך מקיימים התקשרות עם צדיקים? קודם כל באמירה פשוטה, אני מקשר את עצמי. זה כבר מתחיל לפעול. טוב להדליק נר לצדיק בבית, אם אפשר אפילו כל הזמן. שכל הזמן יהיה, מה שרבנו קורא לזה נר התמיד. שיהיה נר התמיד לצדיקים, השתתחות בקברות צדיקים, ולעשות שיחות חברים מעניין הצדיק. זה באופן כללי העצות איך מתקשרים עם הצדיק. כי ברגע שאנחנו מרגישים קשר, חיבור, אהבה לצדיק, מיד הנשמה שלו מסייעת לנו. זה כלל גדול מאוד, הנקודה הזאת. הבן ישחי כותב שכמעט כל השאר הגלגולים והתיקונים של הדורות שלנו, זה הולך על הדרך הזאת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.